זה משנה, אני רוצה שירו אותי. חפל. אה, לא. המשלמה הזאת לא דובדת את הצד היפה שלי. נראה לי אפשר לעשות סטארט-סט גם. אה, כן, כן. נעשה סטארט-סט. ווינר, קוורטר פיינל. זה באמת ווינר, קוורטר? לא. כן. לא, כן? כן. טופ 16. ווינר קו... או, נכון, אוקיי. כן, שמקס מול מאור. אנחנו נראה כאן סנייק מול באודר, אלא אם כן לשמקס יש ביצים. כן. היית אומר שכזה מנצח באוזר? ברור. למה לא? לא יודע. אין heavy שכזויה מפסיד לו לדעתי. כאילו כזויה רק מפסיד ל... רק מפסיד לכאילו זונרים, כאילו לאקסטרים זונרס כאלה ולדמויות נורא קטנות. הוא סך הכל... כאילו... כל דמות שהיא in between הוא די מנצח. כאילו סורדיז הוא מפרק אותם. ברולרז הוא מפרק אותם. פשוט כזויה. יגושי עובר להגיד לנו היי. לא יודע, אני חושב שכזה מאוד טוב, אבל... מה? אתה יכול להגיד לו, די קרוב. פנסי פה עושה פופ-אוף על מור. למה לא? הם חברים טובים. כן. שמע, כאילו... טיפה לוקחים את הזמן שלהם ולהתחיל את הסט, אבל... נו כבר, שמקס. זה לא נו כבר שמקס, זה נו כבר מאור. נו כבר מאור. זה מה שמאור הוא... מאור הוא האחד שאנחנו מאשימים כאן. לא יודע, אני בעיקר מופתע שאני שוב פעם איתך בקומנטרי. למה? כי זה תמיד קורה! מה לעשות שאנחנו מגיעים תמיד לאותו שלב ואין עוד מי שיעשה קומנטרי? יש עוד מישהו, אתה באת! טוב, בסדר. לוזרדו רצה שאני אחליף אותו. אין לי משהו נגדך, אבל אני חייב לדעות שהייתי רוצה לעשות קומנטרי עם מישהו אחר באיזשהו שלב. אין מה לעשות. סוף סוף הם בחרו מפה. לסנייק מול באוזר, כי לשמקס אין זוג. כן. חד משמעי. איש או גיי. טוב, Game 1 PS2 מאוד יצירתי. נכון, אפילו הייתי אומר שמקורי. בייסיקלי אותו דבר. אבל אתה לא יכול להאשים אותה, מפה כל כך ניטרלית. עכשיו, אני מדמיין ש... האמת, אני לא יודע איך זה ילך עדיין, אבל שמקס כרגע יותר אגרסיבי משציפיתי, אתה יודע? כן, אין מה לעשות. תמיד אתה חייב לעשות באיזשהו שלב כזה... להיות אגרסיבי על באוזר. המשחק רק התחיל, הסט רק התחיל. שאני אגיד לך מה, האפרוץ' האהוב על מאור זה פייר פרס, הוא מת על המהלך הזה. לא רק, הוא משתמש בזה כמעט בכל מצב, מפלטפורמות, כן, מפלטפורמות. בנוטרד. האמת שיש לו מאוד פלטפורם heavy game, פעם ראשונה שיחקתי מולו, הוא שתה על הפלטפורמות כל כן. הזמן. כן, את האמת שאני די אוהב את הגיימפליי שלו. וגם את של שמקס. שמקס? הם שניים שחקנים די סבלניים ופחות משרים בניגוד אליי. אבל המצ'ינג שלי עובד. אז אני לא מתלונן. היית אומר שאתה משר? למה לא? אני לא חושב שאני משחק ואני... כזויה פשוט עושה אנייבל לפלייסטייל כזה. למרות שאני חושב לפעמים, כשאני... מול פיקוטרה, כי יש לו... או! וואו. זה הגיוני שזה יקרה, זה פקטור מציג. אבל למה זה קרה? בגלל שהיה לו את הגרנייד. מאור אבל לא יכול לשלוט בזה, לדעתי. מה זה משנה? הגרנייד היה ביד של שמקס. מה, זה לא היה על הרצפה? לא. זה היה ביד של שמקס. אבל הסטים, הסטוקים עכשיו זה 2-2. מאור מפספס את הקונפירם הברד אנד באדר הזה. הוא משמק את הסיפור הפני שזה אחלה. זה לא באמת אאוט אוף שילד, זה יותר אין שילד אופשן, והוא ממש ממש חזק. כן, לא, וגם בגלל שגרנייד, נגיד באוזר דמות שמאוד רליינט על פייר ועל סייד בי, ואני לא בטוח שגרנייד פוגע בשניהם אם שמק מחזיק אותו. שמק סטיפה... והוא עושה את הטק! הטק, זה היה הרבה דמז, זה היה איזה 30%. לא, גם יש לו פולו-אפ לבקר, דרך אגב, שרו. אתה יודע, פתאום עלתה לי המחשבה לראש, באוזר עם, כאילו, אולטימט באוזר עם סמש פור סייד בי. הסמש פור סייד בי, אני לא יודע אם ידעת, אבל זה היה אוטו-קנסלבל, וזה היה סרטן. מה? אתה רציני, וואו. היית עושה לזה אוטו-קנסל, היו נוחתים עם זה. והקאסטום ספיישל של באוזר היו נהדרים, היה לו סייד בי אחד שהוא פשוט
הוא טס כאילו במסך, זה הפרוץ' אופשן, אוקיי? אה, זה אני יודע. אתה מכיר, אוקיי. ו... וואו, אחלה דאון בי. האמת שזה ריאקטבל רוב הזמן, אז שמק זה שומר על הראש שיש. אבל עדיין חוטף דמג'. כן, האמת שתכלס הייתי נותן את הליד כרגע למאור עם באוזר. והנה, הליד של מאור. פאקינג באוזר עם כל הרייג' הזה, והאפטיל פשוט סוגר את הכל. חד משמעי. אבל לפני פשוט יהיה לו כל כך הרבה קיל פאוור, הנה. זהו. זה האחוז המצחיק. בזמני, עם קבאב, הוא היה עושה לי זה כל הזמן. וואו. זמנים... באמת זמן. ושמק הולך על טופרים. ממש חשב לי שזה יעבוד. לא בגלל טופר, חשב לי זה יפגע לו ברקאברי. גם אני. פסי, אתה יודע, זה עד עכשיו זה משחק קרוב, כאילו... כן, את האמת שבסט הקודם שלהם, שמקס ניצח 3-0 אם אני לא טועה. באמת. ואפילו מאור אמר לי שהוא ניסה לשחק פוקימון טריינר. גם מולי הוא ניסה פוקימון טריינר פעם אחת. כן, הוא סקנדרי. הוא אומר שהוא אוהב פוקימון טריינר, אבל... הוא ראית את זה? זה היה אינווינסביליטי. זה היה מסוכן. אבל עכשיו, בדעה הצנועה שלי, אני חושב שעדיף לו כאילו להישאר עם באוזר. והגרנייד קונפירם של שמקס מאוד קלין עכשיו, הוא משיג את מה שהוא צריך, באוזר הוא כאילו כל כך... וואו. כל כך יצור גדול. אחלה סיפור. כנראה מאור לא שם לב לזה, כי זה היה ממש על הקצה. זהו, כן. 1-0 לשמקס. הייתי בטוח שלחצתי. אוקיי. זה 1-0 זה שמקס, אם אני צריך לנחש, 100% אנחנו מקבלים את הרנבק ל-PS2. אף אחד, כולם אוהבים PS2 ברוקסט הזה. בכללי. אבל אני מיוחד, אני שונה מכולם. מה, אני מיוחד? על מה אתה מדבר? לא, אני מיוחד. לא. אני, כן, אני שונא את PS2. טוב, אני לא. אני, פשוט אין לי בעיה איתה. אתה כמו כל הכבשים. מה? PS2 ג'אמפסקר. HDR ג'אמפסקר. כן, זה אני אמרתי זה. אלמוג בצ'אט אומר לנו שלום, אז היי אלמוג. אלמוג... אתה מה זה חנון? הוא לא בא... למה? כי הוא הלך למשהו של הצבא. למיוני מומן. לא אוהב את צהל. אבל לא נראה לי שזה המקום שלי להגיד את זה. נראה לי ששמקס הפיל את השלט שלו. הוא לא הפיל את השלט שלו. אוקיי, אבל... או, תודה אלמוג, הוא אומר לי שהוא סוף סוף יחזיר לי את הזינובלייד 2 שלי. מה? מה הפן? די, למ? למי שלא יודע, נתתי לאלמוג קופי של זינובלייד 2 לפני איזה שנתיים, לא שנתיים, אבל איזה שנה אולי. לא יודע, הרבה זמן. ואני רוצה את הקופי הזה בחזרה. סוף סוף. פנסי, התגובה שלך היא duly noted ואני מעריך את התרומה שלך לשיחה. פנסי... דרך אגב, שאוט אאוטס לפנסי, הוא השיג מקום מאוד מכובד בקולוסל. זה די מ... כן, זה לא נראה לי כל כך... לא אמרתי. די ממזמן. לא קשור. מזמן היית אומר? כאילו, זה לא כל כך רלוונטי כרגע, אבל כן, אני מניח. ו... איבן גיים. זהו, אף אירן מהם לא באמת תפרק את האחר, זה... או! זה, הוא מת. אני הסתכלתי על הצ'אט לשנייה אחת! לשנייה חשבתי שהסיפורי יפוצץ אותו. כמעט זה קרה. טוב, אז... אחלה ליד למאור בינתיים. השאלה היא אם מאור בכלל משיג קרדיט דמג', אתה מבין? כי לפעמים כשאתה משיג את הסטוק הראשון, אתה כבר מפתח על זה אגו, ואתה אומר, בסדר, בקטנה, אני לא מפחד, הכל טוב. אוקיי, הוא כן משיג קרדיט דמג'. וואו, אפילו הרבה. אני חושב שקרדיט דמג' זה בין הדברים הכי חשובים בסמש. זה כל כך... ברכות. מנטליטי בוסט, כל כך טוב. באמת שכן. נראה לי שהיה לו שם ג'אב, אבל הוא ממש רצה את הקיר. מה ג'אב? דאון סרו ג'אב אפטילט הוא יכל לעשות. אבל לבאוזר יש טאפ גיים. לא, נראה לי אבל ג'אב 1 עדיין היה עושה לו סטן. אולי. בינתיים, אבל כמו שאנחנו מכירים את מאור, הוא ממש אוהב לשרוד לאחוזים גבוהים. לא נראה לי הוא אוהב, זה פשוט משהו שקורה. קורה. כן. אבל כן, שמק סוגר את הסטוק הזה בסופו של דבר. משיג את הסייד בי הזה כבר, האחוזים על שמק פשוט עולים ו... אם מאור משיג את הסטוק הזה, באמת שליד ממש דומיננטי לדעתי. זה די מסובך להחזיר ליד מול באוזר, אלא אם כן אתה מישהו כמו... יורי. קזויה. לא אני, אבל אני... כאילו, קזויה הוא פשוט דמות ש...
וואו, אחלה. שמע, כאילו שמקס כן השיג דמג' לא רע, אבל אין לו אופציות שיהרגו כרגע חוץ מאפסמש, הוא לא עומד להשיג את זה. כנראה, סביר מאוד שלא. ומאור פשוט אומר, למה לא לנוח? הוא פשוט נח לו פה, בצד, על הפלטפורמות. יפ, כפי שאמרתי, למאור יש מאוד פלטפורם heavy, פלייסטייל. הייתי אומר שזה אפילו טוב יחסית. הפר נקרא בזה היה ממש יפה. כן, הוא עשה אותו קנסר. והוא לא שם לב לסיפור, הוא אפילו מסתכל במצלמה רואים שהוא מבואס על... יש מקס פוגע דאונר. כן, האמת היא ש... עכשיו המשחק הוא לא בדיוק איבן, אבל הוא לאט לאט מתקרב לשם אם שמקס ימשיך ככה. גם הייתי אפילו אומר שפה לשמקס יותר קל להשיג דמג' בשלב הזה. יש מצב, יש טיפה פחות מנטל פרשר עם זה סטוק אחרון ואתה... כי הדפסיט כאן לא באמת נחשב כל כך, ככה זה סנאק, אתה מבין? לא, וגם סנאק זה סנאק. כן, הבדל של 20% זה כלום. עכשיו כבר זה לא הבדל, זה לטובת שמקס. לשמקס יש תליד. אבל מאור יכול... או, יש טק צ'ייס כאן, זה לא יסגור את זה. סייבי לא כזה חזק. אבל המכה באה חד משמעית סגרת את המכה. שמקס רק למעלה! שמקס עושה טרייד עם הבקר אחד-אחד. אני בחיים לא מדהים למה סנייקס הולכים כל כך גבוה כל הזמן. כאילו כן, אני מבין, סייפר זה ממש רע ללכת עם זה ללג' אבל כל הזמן זה פשוט כאילו... כן. אתה תמות בסוף. לא, אבל זה גם באוזר, הוא ממש בחינם עושה טו פריים לסנייק. כאילו... האמת היא, זה פשוט אחת החולשות של סנייק כנראה. כן. ובאמת ששמקס חייב פשוט ללכת גבוה או לא ללכת בכלל, מה... כן, מבחינה טכנית לדיסטנס יש לו את ה... אתה יודע, יש לו את הריקאברי הכי טוב מבחינת דיסטנס, אבל אני לא חושב שזה עושה את זה ריקאברי טוב. אפילו ההפך, זה ריקאברי ממש רע. לא הייתי אומר שממש רע, זה בעיקר תלוי בדמות. נגיד, בתור פיקאצ'ו. אבל אם הוא עושה סיפור ריקאברי, הוא חוטף 20%, זה מלא! כן, לא, הוא לקח קאבויה! לא, אבל אני מדבר על הסנייק. כי... רגע, התרגשתי! כי לדוגמה, פיקאצ'ו לא ממש יכול לפגוע באבי של סנייק. למה לא? זה דאונר. כי... ארמור. רק דאונר, אבל מהצד אתה לא יכול לעשות כלום. כאילו... כן, זה ממש טוב לסנייק ללכת גבוה. אתה ישן טיפה? לא לגמרי, המשחק עדיין... רק עכשיו הוא התחיל. וכבר מאור שם אותו בג'אגל. איזה... רק התחיל, אבל... נגיד אייביזור עושה... אייביזור שובר לסנייק. כן, זה מצ'אפ ממש רע לסנייק ותמיד כאילו גם בזמנו עם קבב הלך לי ממש טוב עם אייביזור. אז מאור מוביל כאן בהובלה טובה, הוא הולך ממש עמוק, הוא מתכנס עוד סיפור ריקאברי, עושה טק. עובד, אבל וואו, זה היה פליי ממש טוב, זה היה פליי מעולה ממאור. כן, הריקאברי של סנייק פשוט תמיד חוטף את זה. לא, גם זה שהוא היה אוור לזה שבקר זה אנטקבל כבר. זה היה מאוד טוב. יכול להיות שזה יהיה כמו המשחק הקודם, שנגיע לסוק האחרון בסוף, ואז שמקס יעשה צ'וק. או ששמקס באמת... יש כל כך הרבה פוסיביליטיז, ככה זה סמש, אתה יודע? ושמקס עשה די אין, די מאוד מעניין על דאונסרו. הדמג של שמקס פשוט עולה, ואם אני מאור עכשיו אני משחק בטוח, משתמש בניוטרל בדברים בטוחים. פשוט הדמג... אוי אוי אוי. האבי הזה היה לא בטוח. כן, היה ריסקי. אתה... כשאני רוצה קרדיט דמג' אני... יש לי שני דברים בראש. תשיג מכה אחת לפחות. והדמג' יבוא לבד, ולא למות, אוקיי? פשוט לא למות. כן, לא למות, ואם באמת אתה משיג את הברכות, זה ממש טוב. כן. גם עם רייג', בעיקר לבאוזר. מאור משחק חזק. כן, נראה שהוא פשוט שומר אותו בדיסאדוונטג'. נכון. הולך על ה... דאון בגלל לתפוס את הלד? אוי! עושה SD. זה באפר, באפר. כן, מאור נהיה מאוד לא מרוצה. איך אתה יכול לראות מרוצה אחרי זה? יכול להיות שזה בול, אבל המומנטום ששמקס צריך לסגור את זה. יכול להיות שעכשיו באמת זה ישנה את כל הסט. זה לגמרי עלול, SD כזה יכול לעלות לך בכל כך הרבה. חד משמעית. צאי! אלא אם כן אתה אני, ואני פשוט... אתה לא יכול לעשות SD, אתה צריך פיקאצ'ו! לא, אני אומר, אם אני עושה SD איכשהו, אני תמיד מנצח את המשחק בכל מקרה. אבל... בינתיים מאור... מאור לא נראה כזה רק, לדעתי. כי הוא באוזר עדיין. אחלה שיל דמג' על שמקס, אבי גם דמג' טוב. שם אותו בטק צ'יין, הדאונבי פוגע את שתי המכות, זה כל כך הרבה דמג' והליד חוזר אל מאור. כן, כאילו בכלל... זה מציל אותו, הגרנייד הזה. זה נראה כאילו ה-SD בכלל לא שינה. כמו כל משחק אחר בסט, זה קרושל.
שמקס חייב לקחת את זה אם הוא רוצה סיכוי טוב. כי מאור מראה הרבה דומינציה, וללא ה-SD הזה אני חושב שמאור היה בליד גדול. ומסינפוט מאור, כרגע שמקס לא נכנס, הוא פשוט שומר אותו מחוץ לגרנייד. משחק בטוח, אתה מבין? משחק בטוח, כמו שאמרתי. הנה, הוא עושה וויף, אתה מבין? תחכה לוויף מהיריב שלך, זה מנטליטי טוב. אחלה לג'טראפ. לשמקס יש פשוט... לשמקס פשוט יש לג'טראפ ממש חדק. ואבי ממאור, כרגע שמקס ממש... אם אני שמקס אני מת מפחד שכל פעם אני אוף סטייט, כי... טוב, גם אם אני מאור, את האמת. כי... תראה, שני מקיל פרסנט. הקטע עם הריקאברי של באוזר, אבל יש על זה כל כך הרבה היטבוקסים, טיפה קשה יותר לעשות זה אג'גארד. בניגוד לאחד של סנייק, שאין לזה באמת היטבוקס. וזהו. כן. ואפשר לראות את שמקס שמח בנוגע לגמרי. ל-SD והכל. כן, שמקס עכשיו בליד. זהו, ה-SD הזה, פשוט ה-SD הזה. איך, מה מאור עושה עכשיו? אם אתה מאור, כאילו... וואי, אם אני מאור אני משקשק. שמקס, תראה את שמקס, הוא רגוע. האמת היא שכן, לשמקס אין מנטליטי רע. גם למאור לא הייתי אומר. כן, מאור הוא בחור נורא חיובי האמת היא. כן. נותן לנו קוקה קולה. לפחות שאתה זירו, ג'יזוס קרייסט. אני לא זומד, אני ממש שונא לשתות קולה רגילה, זה כל כך כואב בשיניים. אני לא שתיתי קולה כל כך הרבה זמן. אתה נראה כמו בן אדם שפשוט לא אוהב מוגז. דווקא אני אוהב מוגז, אבל לא קולה. מה אתה אוהב? בערך קול חוץ מקולה, אין לי בעיה. אוקיי, אז אני אגיד לך משהו. קולה רגילה? מה? מה? די, כל הזמן PS2. די, באמת שמקס, הבן אדם הכי ליים בהיסטוריה. אני אגיד לכם מה, הנה, אלמוג תורם לשיחה שלנו לגבי מוגזים. אני אגיד לך מה אלמוג, קולה... רק זירו, זירו זה טוב, זה סבבה והכל. קולה אחרת, אין לו משהו. למה? מה בעיה עם קולה רגילה כל כך? כי זה מתוק ברמות, זה כואב בשיניים, אתה מרגיש את זה כאילו שאתה שותה את זה, זה נורא. משקה מוגז טוב, אני אוהב בירה מלטי, שזה לא אלכוהולי, זה בירה שחורה. זה ממש טוב כי זה לא מתוק מדי, אבל זה גם עדיין טעים והכל. הנה, אלמוג כן אומר משהו חכם, פפסי זה השיט. פפסי זה ממש טעים, אני אוהב פפסי. אני גם חושב שפפסי זה יותר טעים מקולה. גיא טוען שפריגת ענבים זה הדיבור. לא יודע, פריגת ענבים זה גם פשוט מתוק מדי בשבילי. אני מסכים. וכרגע שמקסים ליד קטן. רגע, אם נכנסים עכשיו לעולם אלכוהולי, אז אני אומר בריזרים זה טוב, בריזרים זה טעים. אבל תבין שאתה מדבר עם מישהו שלא שותה אלכוהול. אני גם לא אמור לשתות, אני רק בן 16, אבל סרקמסטנצז, מביאים לסרקמסטנצז, יוצא לשתות. יוצא לי לשתות. ואם מדברים על השקעות לא מוגזים בכלל, אז המשקע האהוב עליי זה פאוור אייד, שאני תמיד שותה אחרי אימון, זה ממש טעים. וואו, מה זה לא מסכים? המשקע האהוב עליי... אי פעם טעמת פאוור אייד? כן. באמת? את האחד בטעם פירות? לא. אז תנסה, הוא טוב. אבל אני אעצור רגע את כל הדיבור על המשקעות עם כמה שאני פתאום צמא. לא שמקס, מאור לוקח את הסטוק הראשון בגיים 4. כן, זה האמת ששוב, נראה אותו דבר, אני די בטוח שבכל המשחקים עד עכשיו מאור לקח את הסטוק הראשון. יש מצב, לא עקבתי. גם אני לא, אבל... שמקס משאיר את מאור טיפה בפינה, אבל... זה הרבה מאוד אמג' פשוט, באוזר הוא... באוזר דמות מטורפת. אתה יודע, אני הייתי רוצה... מוד, לכולם יש אלקטריק, לראות איך זה יהיה פשוט, אתה יודע? וואו, יש מוד כזה, אני חושב. אני יודע שיש מוד עם סטיב שיש לו אלקטריק וזה קורע. באמת שכן, ניסיתי להוריד את זה, אבל אני טמבל מדי. ומאור כמעט היה יכול לקחת את הסטוק, אבל אולי עכשיו זה ילך. תראה את הליד של מאור, פייסגור. זהו, מאור נראה כרגע... בליד של שני סטוקים, אם אני מאור, אני רוצה פייר ברס ולהישאר בטוח. כאילו, אני לא יודע אם זה מוקדם, אבל זה די נראה משחק עבוד. אני גם בן אדם שאוהב להיות ריאליסטי, אבל תראה, גם אם זה, כאילו מאור בא אליך עכשיו עם סטוק שלם, חדש, ומאור זה כל כך הרבה דמג'. כן, אלא אם כן הוא מביא לו באמת עוד פעם SD כזה, אני לא... נכון. SD יכול ממש לדפוק את מאור עכשיו. כן. שמק מספים אף סמש עם בלג' הולך לאף סמש, יכול להיות שהוא... מאור לא פגע בו עדיין. זה ירוג עם... לא. זה היה הורג. היה הורג. זה היה הורג. אוקיי, וואו, אחלה דמג. במצב הזה, אם אני מאור, אני אומר, אני נוח לי לשבת ולהספים פייר ברף, באמת.
כן, אבל מאור מאוד שינה את הפלייסטייל שלו, האמת היא. הוא עדיין נשאר על פלטפורמות הרבה, אתה יכול לראות אז איפשהו דאבל ג'אמפ, אבל הוא פשוט לא עושה הפרוט כל כך הרבה עם פיירבס. אני גם חושב שזה חלק מאוד חשוב בלשחק נגד סנייק, להיות על פלטפורמה. נכון, גם מול פיקאצ'ו האמת היא, אז אתה מבין בזה כנראה. שמקס הולך לגראבה אם הוא עסיק תריד. לא. מאור כרגע עם ליד מאוד... וואו. דאונר. שימט. או! ושוב פעם מאור לא... רסים... וזהו. דופק לו את ה... וואו. אדום תמיד עושה את זה. באמת שכן. נכון. 2-2 למאור. 2-2 למאור. כן, 2-2 בסט אני מניח, אבל טכנית זה גם למאור. אם תשים לב, שמקס כל הזמן שם את ה-C4 הזה על הקצה של הפלטפורמה, ומאור פשוט לא רואה את זה. זה עובד לו, זה עובד לו, כן. כן, אני חושב שזה מאוד חכם מצד שמקס. אני חושב שדבר חשוב, פיקו שואל איזה אפסטים היו, אני יודע שדבייבי ניצח את וואמבו. אבל אני לא בטוח לגמרי מה עוד, לא הסתכלתי. מור ניצח את שמש. כן, זה היה די גדול, כן. יובר ניצח את קריסטל. גם שדו פרוט וגם מישמש ניצחו את רומור. נכון. רומור כאילו... אני לא מבין את רומור, אני משחק נגדו בפרנדליז והוא משחק כל כך טוב, הוא כזה מפחיד, אתה מבין? ו... אבל... ואז אתה בא לטורניר! ואתה פשוט... טיפוס את שואו. פעלו! אוקיי, שמקס רוצה ללכת לגיימפלן הרבה יותר אגרסיבי הפעם. מה פעלו? מה פעלו? לא, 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 אני מבין אותו. אני מבין אותו. אתה יודע שזו פעם ראשונה נראה לי ששמקס לא לוקח... או שהוא... לא, שהוא לוקח פעלו בטורניר. אני חושב שהוא לקח כזה הפעם. פעלו לגמרי יכולה פשוט לחנוק את באוזר, אתה מבין? כן. יכול להיות ששמקס רוצה משהו שהוא יותר גראב-האבי, יותר סייף כזה. ואני מבין אותו. אני מבין אותו. וכאילו אני גם... כי... הווינר של זה מגיע לטופ 5 ווינרס. והולכים... וואי, מעניין אותי מאוד שמאור לא עושה בן ליושיז. כן, ועכשיו כאילו... אתה מת, אני יודע למה. זה המפה הכי גרועה, הבנתי, של סנייק בית. אבל זה המפה הכי טובה של פאלו. אוקיי, זה לא התחלה טובה לשמק. כאילו, הרבה פעמים ההחלפות בדמויות יכולות ללכת או ממש טוב, או ממש רע. כן. כאילו... וכרגע זה לא מבטיח, אבל אתה יודע, שמקס משחק פעלו, הוא רוצה נר, אובייסלי. כן, ו... אבל עכשיו, באוזר, כל אריאל בעצם יכול לעזור לו חוץ מבקר. מה? פעלו, כן. פעלו טחינה וואמבו. אוקיי, שמקס סוף סוף משיג מכה. כן, וואו. ומאור שהוא צגר אותו כזה, אתה יכול לראות ששמקס... אני... טיפה מרגיש כאילו הוא זרק את זה, הוא... אם אני שמקס אני מתוסכל, כן. אני כמעט בטוח ש... שמאור מאוד טוב בפאלו מאצ'אפ. תראה איך הוא משחק את זה. האמת היא שהוא מאוד נזהר מהאופציות שלה, כן. שמקס לא לגמרי יכול פשוט לעשות run-in ונר. מאור לא כל כך נותן לו. עושה דאבל אוטו-קנסל, הפרז שלו, עושה אליי עם קומבו. מה שמקס עושה? כאילו... אתה רואה איזה מסובך? הוא לא לגמרי יכול לעשות אפרוץ' גם עם נר עכשיו. אני לא יודע אם שמקס נראה אבוד כרגע. אוקיי, סוף סוף! נר, והוא מפספס את זה. הייתי הולך על אפר האמת, נראה לי פולו-אפ טוב. לא, דווקא נר. לדעתי. אבל לא יודע, אלמוג בצ'אט, הוא יגיד לנו. אלמוג יכול לשוות, אלמוג הוא גורו הפלוטנה. מפחד את הטק צ'ייס, אבל די, כאילו. לפלו יש הרבה פחות קיל פאוור מלסנייק, אז כן יהיה לו קשה יותר לסגור סטוקים כנראה. ואקספלוסיב פליים. נשיג את האקספלוסיב פליים. האמת היא, שמקס יכול להיות יכול לעשות קאונטר לדאונר או משהו, או לאבי. גם לאבי. נכון. אבל, לא יודע, נראה לי ששמקס פשוט... יש לו גראב, בקסרו הוא לא יסגור את זה. הוא הולך על אקספלוסיב פליים, טיפה מוקדם מדי. הולך על טו פריים, מפספס גם את הלב סטראפ. בקרס פור דייז. אבל כפי שאמרתי, תראה כמה זמן מאור שורד. שמקס לא הולך על אדג'גארד. נכון. וואו. אך נר בקר, שמקס מתוסכל, מתקרב למסך, צריך לקחת נשימה עמוקה. נראה ששמקס ממש חייב לעשות פה פלייז אם הוא רוצה. מאור פשוט משחק אבל כל כך יפה, אני מת על הספייסינג שלו. אני בכללי אוהב את מאור. אחלה בן אדם. ברור, מאור צ'יל רצח. תראה את הטק צ'ייס הזה, מה שמקס עושה, הוא לא מנוסה כל כך עם פאלו כמו עם סנייק. משיג את הנר הזה, זה יכול להוביל להרבה דמג' 38, הוא היה יכול לעשות את זה. טוב, בערך זה טרייד שווה למאור עדיין, הפר הזה בשביל כל זה. כן, כאילו, אוקיי, דאונר, שמע, שמקס פשוט חוטף כאילו. אוי, זה כמעט סגר את זה. זה נראה מאוד רע למאור. זה לא לחלוטין אבוד, כי לפאלו יש אדוונצ'ר סייט ממש מעצבן. כן. ואם שמקס מנצל את זה נכון, הוא יכול לסגור את זה, אבל כאן בלאג' זהו. That's it. מאור לוקח את זה 3-2. אין סט. סטופ סט. וזהו.
יאללה ביי.